שלום לכם, בפרק הזה נדבר על הכשרת הקיריים והחצובות של הגז על מנת שנוכל להשתמש בהם בפסח ללא חשש. יש שלושה חלקים שאותם צריך להכשיר. אחד, החצובות, הם הברזלים שעליהם הסירים עומדים בזמן הבישול. שתיים, המבארים, המקום שממנו יוצא האש. שלוש, הרצפה של הקיריים, דהיינו כל השטח התחתון שמתחת לחצובות, שגם שם צריך להכשיק, כי לפעמים בזמן הבישול נשפך לשם מהסיר חמץ ונבלע שם. נתחיל עם הכשרת החצובות. קודם כל יש לומר שבעניין החצובות הדבר הטוב ביותר זה לקנות חצובות מיוחדות לפסח. וכל שנה בפסח מוציאים אותם ושמים אותם במקום החצובות של שאר ימות השנה. כי הכשרה של חצובה היא די מורכבת ויש בזה דעות אבל היה ואין לכם עוד חצובה ניתן להכשיר וכך עושים את זה לפני שמתחילים להכשיר את הקיריים והחצובות חשוב לא להשתמש בגז 24 שעות לאחר מכן דבר ראשון ניקוי יסודי ומסיבי של החצובה מכל הכיוונים עם חומר ממיס שומנים יש לשפשף ולהוריד את שכבות השומן והלכלוך עד שהחצובה תהיה נקייה. לאחר שנקינו אותה חיצונית אנחנו צריכים גם לנקות אותה מבפנים. דהיינו, כששמים סיר על האש ומבשלים לפעמים גולש בזמן הבישול חלק מתוכן הסיר וזה נופל על החצובה ונבלע בה. את הבלייה הזאת אנחנו רוצים להוציא כי זה עלול להיות בליה של חמץ. הבלייה הזאת לא נפלטת בניקיון חיצוני אלא על ידי מה שנקרא ליבון, על פי הכלל ההלכתי, כבולעו כך פולטו החצובה נמצאת ישירות על האש לכן אנחנו צריכים להפליט את הבלייה על ידי ליבון מה זה ליבון? חשוב לדעת יש שני סוגי ליבון ליבון חמור וליבון קל ליבון חמור זה לקחת את החצובה ולהבעיר אותה באש עד שהיא תגיע לחום של 350-400 מעלות שזה קשה להגיע על מנת להגיע לכזה רמת חום דרוש מבאר ברנר, לא לכל אחד יש, וגם זה יכול לקלקל את הקיריים, ולכן ומאות סיבות סומכים על הדעות שמצריכות ליבון קל. ליבון קל זה אומר לחמם עד לרמת חום שאם שמים על החצובה טישו או נהיה רפייה הוא נשרף. לרמה כזאת של חום ניתן להגיע בקלות. יש שני דרכים לעשות זאת, או להכניס את החצובות לתנור שנוקע מחמץ, להדליק על החום הגבוה ביותר למשך שעה, וכך הוא עובר ליבון קל והוא מפליט את הבלייה והוא מוכשר לפסח. או לשים את החצובות על הגז, להדליק את הגז ולחכות עשרים דקות, וכך זה עושה ליבון קל. אבל מכיוון ששטח האש קטן בהרבה מגודל החצובה, אפשר לשים משטח ברזל או סיר גדול שמכסה גם את האזור המרוחק מהאש וכך האש תחמם אותו לדרגת ליבון קל. זה בעיקרון הדרך להכשיר חצובה. 1. לנקות אותה מהשומנים והלכלוך. 2. לעשות לה ליבון קל. פתרון הלכתי נוסף שעוקף את הליבון זה לאחר ניקיון במקום ליבון פשוט לעטוף את החצובה מכל צדדיה בנייר כסף עבה שלא יקרה וכך להשתמש בה. לסיכום הכשרת החצובה ניקיון יסודי של כל החצובה עם חומר ממיס שומנים לאחר מכן ליבון קל או להכניס אותה לתוך תנור למשך כשעה לחום הכי גבוה או לשים אותה על הגז ולכסות עם סיר גדול שידלק למשך עשרים דקות או במקום ליבון לאחר הניקיון לכסות אותה בנייר כסף, לעטוף אותה בנייר כסף עבה וכך להשתמש בה. לאחר שהכשלנו את החצובה עשינו כבר את רוב העבודה. מה שנותר זה הכשרת רצפת הקיריים והמבערים. את המבערים מנקים עם חומר, לאחר מכן כן שמים אותם במקום שלהם, מדליקים למשך רבע שעה את הגז, את האש, וזה מוכשר פשוט. בניין רצפת הקיריים או המגש מתחת מנקים, מוציאים את כל השומנים עם חומר ממיס שומנים, לאחר מכן מחממים קומקום, וכשהמים מבעבעים שופכים על רצפת הקיריים בכל המקומות, לאחר מכן רצוי לכסות את רצפת הקיריים עם נייר כסף עבה לכל ימות הפסח. דבר נוסף, יש קיריים שיש מעליהם מכסה זכוכית שאפשר לכסות איתו את הקיריים. גם את המכסה הזה רצוי לנקות חיצונית. ולעטוף אותו בנייר כסף, מפני שלפעמים העדים מהסירים נדבקים עליו. דבר אחרון, הכפתורים שמסובבים ומדליקים איתם את הגז, יש לנקות חיצונית ניקיון יסודי. עד כאן הכשרת הקיריים לפסח, שלכם חג פסח כשר ושמח.